אדם שהולך עם חברה מקולקלת, סופו להתקלקל. עשה סלטות באוויר, זה מה שיקרה לך בסוף. הולכת חכמים, אומר שלמה המלך, הולכת חכמים, יחכם. מי שהולך עם חכמים, יחכם. ורועה כסילים, ירוע. מי שהולך עם טמבלים, יהיה טמבל. לא יעזור לך כלום. זה ייקח יותר זמן, פחות זמן, בסוף תהיה מטומטם. אח שלי, אני חזק, אל תדאג, אני לא אגע בדברים האלה, אני בחור חזק, אני נגד הדברים האלה. אתם יודעים כמה אני מכיר שהיו נגד? ואיפה הם היום? תשמע, רק נטעם, נראה מה זה. עליך נאמר אח שלי, נגעת, לא נסעת, טסת. אתה יודע מה זה? וואלה, תביא עוד קצת. פתאום אתה רואה אותו, חביבי. עליו נאמר, עלית על כולנה. אני יותר גרוע מכולם. איך? הסתובבת עם טמבלים, אתה תהיה טמבל. תדעו לכם, הסתובבת עם טמבלים, אתה תהיה טמבל. אתה תלך עם חברה של משוגעים, אתה תהיה משוגע. אתה תלך עם חכמים, אתה תהיה חכם. אתה הולך עם חברים. תסתובב, תברור את החברים שלך, אח שלי, על האצבעות שלך. מי זה החבר שלי? הוא מתאים לי או לא מתאים? אם לא, כל הכבוד לו. אני אוהב אותו, זה לא קשור אהבה. אני אוהב כל אחד ואחד מבני ישראל. השאלה, אם אני יכול להיות ניזוק ממנו, הוא יקלקל אותי. אח שלי, שלום, שלום, ואל תבוא לי בחלום. הכל טוב, אוהב אותך, צריך עזרה, יעזור לך, אבל אני ואתה צריכים מרחק. רבותיי, זה יכול להיות גם בין שני חברים שהם מאוד אוהבים, הכל בסדר. וצריך להכיר במציאות, אני ואתה ביחד לא טוב. אני פעם אמרתי לשניים. אתה יודע כמה פעמים אמרתי? אני אוהב את שניכם, אל תכעסו עליי. תאהבו אחד את השני, אבל תתרחקו אחד מהשני. אתם תהרסו אחד את השני, אתם גמרו אחד לשני את החיים שלכם. שמעו לי, תפסו. מה אתה אומר לנו ככה הרב? כי אני אוהב אותך, יא אהבל. אתה והוא ביחד, זה קופיקו וצ'יפופו, שתי משוגעים. אני יודע, אין תגיעו. תברח ממנו. אתם מכירים את אלה שיש אחד שהוא יעשה דברים, אבל אם אין לו את זה שידליק אותו, הוא לא יעשה. ועכשיו אלה בדיוק זה מצית וזה הגז. תתרחק ממנו, יש פה גז, אין פה מצית, לא ידלק. לך הביתה, רד ממנו, משוגע. תתרחק מחברים רעים. אתה רוצה לא לחלל שבת? תתרחק ממי שמחלל שבת. אין דבר כזה, רבותיי, שאתה לא מושפע. תדע לך, אתה רואה חילול שבת, זה פוגם לך בנפש. אתה רואה חילול שבת, זה פוגם לך בנפש. פעם, פעמיים, שלוש, התרגלת לראייה הזאת, יחפץ חיים. פעם ראשונה שראה חילול שבת, התעלף. התעלף. הוא לא ימין, יהודים חלל שבת. פעם שנייה, שלישית, רביעית, כביכול התרגל, ראה חילול שבת, לא התעלף, הוא התעלף. מעולם התעלפת הרב. אמר, התעלפתי בגלל שלא התעלפתי בפעם הראשונה. אומר, אני מתעלף, איך התרגלתי? אני קיבלתי פחד. יו, התרגלתי, אמא לי, אז התעלפתי. הרגל? זה חורבן. הרגל יכול להוביל אותך למקומות הכי רחוקים שאתה יכול לדמיין גם בחיים שלך.